מהצפון, אני נמצא ליד שלומי, יש פה שריפה די ענקית. אני לא יודע ממה היא נגרמה, אם טיל כיפת ברזל או טיל שנורה. הייתי מקודם ליד מרכז מסחרי קטן, שגם בשלומי נפגע פגיעה ישירה, ובנס אף אחד לא נפגע שם. בינתיים אני מכיר רק פגיעה של תושב פסוטה מריסיסים ככל הנראה. ענן של אש מאוד גדול בתוך שלומי מגיע לכיוון שלנו. כנראה שמשהו נפל באיזשהו מקום שהדליק שם את כל השריפה הזאת. כמה השן, לא ראיתי דבר כזה. כמויות מטורפות של השן, אני לא יודע אפילו מה זה. אסנת, כן?